יש כאן עם נצח, עם שלא עומד בשום קריטריון, למרות שהוא גולה מארצו, למרות שהוא סובל מרדיפות ואנטישמיות, הוא תמיד הולך ופורח. את הייחודיות של עם ישראל ניתן לראות באופן מאוד פשוט. כל פרספקטיבה היסטורית רואה שיש כאן תופעה שהיא פנומנלית. עם שמבחינת אחוזים מדובר על אחוזים, אפילו עשיריות אחוזים מהאנושות, שההשפעה שלו על המציאות היא מעל ומעבר לפרופורציה המספרית שלו בכל תחום, בתחום המדעי ובעיקר בתחום הרוחני והמוסרי. כל פריצות הדרך הגדולות בעולם, או הרבה מפריצות הדרך הגדולות בעולם, הם על ידי יהודים, ובעיקר בשרידות והעמידות הקיומית של עם ישראל לאורך הדורות. ישנם הרבה הסברים שניתנו לתופעה הזו, אבל שום דבר לא יכול לבטל את התופעה. יש כאן עם נצח, עם שלא עומד בשום קריטריון, למרות שהוא גולה מארצו, למרות שהוא סובל מרדיפות ואנטישמיות, הוא תמיד הולך ופורח, תמיד הולך ומצליח, ותמיד הולך ומקדם את העולם, וגם כיום במדינת ישראל, מדינה שעומדת כנגד כל הסיכויים, הולכת ופורחת. בוא נגיד, קשה מאוד לפספס את הייחודיות של עם ישראל בהיסטוריה. וכאן, לגבי השאלה אם זה התנסות, צריך להבין. המושג התנסות הוא כאשר אנחנו מבינים שהמציאות היא מחולקת אחד מהשני. זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה עכשיו אנשים שונים, גופים שונים, ועכשיו יש אחד שהוא יותר מהשני. התפיסה היהודית היא תפיסה שאנחנו נוהגים לכנות בשם תפיסה אורגנית. כלומר, המציאות כולה היא אורגן אחד, היא חיים, חיות אחת. ובתוך החיות הזו ישנם מקומות שמופיעים איכות חיים במובן מסוים יותר מאשר איברים אחרים. לדוגמת לב, שיש בו יותר איכות חיים מאשר באצבע, זה לא שהלב מתנשא על האצבע, אלא האצבע מופיע דברים שהלב לא יכול להופיע. הלב מופיע את מה שהלב צריך להופיע, והאצבע מופיע את מה שהיתר צריכה להופיע, והם יחד מופיעים את הנשמה. זה לא שעם ישראל הוא יותר מהגויים, והגויים הם יותר מעם ישראל. בדיוק כמו שגבר הוא לא יותר מאישה, אישה יותר מגבר, ובעומק העניין גם בן אדם הוא לא יותר מבעל חיים, ובעל חיים הוא לא יותר מאשר בן אדם. יש אינסוף הופעות שכל אחד מופיע את התפקיד שלו פה בעולמנו, וכולם יחד יש להם עניין אחד, להופיע את אלוהים, להופיע את הנשמה, את האינסופיות פה בעולם הזה.